פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל ללכת ולכל הנפגש בדרכו קורא ושלום. פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל ללכת ולכל הנפגש בדרכו קורא ושלום. גנים עולים מול פניו מבין חריצי המדרכת וניחוחות לראשו מדיפים עצי הזדרכת. הכללים רוססים והרים ריבו קרניים הם יולידו חופת שמש לכלולותיו. פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש כי הוא עם ומתחיל ללכת ולכל הנפגש. כמה פעמים שהצלחת לדלג עליהם היום? לא יודע, 3-4 פעמים. לא בא לי בכלל לדלג, אני רוצה כבר להגיע הביתה לאכול, לעשות שיעורים, אבל לא בא לי עוד פעם. איך ענת שיעורי בית? אבל מה את רוצה, מורה? האוטובוס לא הגיע! מה זה, לא נשאר, אני שם באמת. אחי, הלוואי אתה פה ברזייה? הלוואי! מה זה? אני המלאך השומר שלכם. יש לכם בקשה אחת. מה תרצו? ברזייה! ברזייה? זה מה שאתם רוצים, ברזייה? כאילו אני מביאה לכם כל דבר אפשרי וזה מה שאתם רוצים? ברזייה? בטח, כי אם היה כאן ברזייה, היינו מבקשים משהו אחר. צודק. אוקיי. מה זה, יש פה ברזייה? מה זה ברזייה, אחי? זאת מפה! בוא נשתה. אין בעיר הזאת מספיק מקום בשביל שנינו. היינו פה קודם. חברים, למה לריב? למה אפשר לחיה ביחד? כיבוש אחד, כעיר מאוחדת. יואו, ראיתם איזה חתיכות? אומייגוד, כן, יואו! ראיתם את הנעליים החדשות שלה? יואו, איזה מהממות, ממש אהבתי. אני באמת שקיבלתי רק 82 במתמטיקה. 82? מה את בוכה? היי. מה, למה אתה הולכת מכאן? כי כאן זה העירייה, כאן אף פעם האור לא יתחבא. לפעמים חלומות מתגשמים, לפעמים כשהלב עוד תמים, לפעמים